bitch. Oh shit, my city. Bitch. Oh shit, my city. Top shoot, my city. Bitch. Oh shit, my city. Bitch, your invitation code is. Oh shit, my city. Top shoot. נקיש את האימייל הדס שלנו ש... כמו שאמרתי נעשה להודעה NO. אוקיי, הנה אנחנו ביץ' your invitation code is, ואז יש לכם פה קוד את הקוד נעתיק ויש לנו כאן you can sign up using this code at this URL. טוב, אז נשים את הקוד, נעתיק את הקוד, נדביק אותו פה את האימייל אדרס, זה לא חשוב איזה אימייל יהיה לנו, אפשר כאילו, זה לא משנה אם תשימו את האימייל שאיתו נרשמתם בצ'טאו או אם תשימו. אוי שיט, מה עשיתי? ביץ', your invitation code is, שאיתו נרשמתם את כוכבית וכאלה. עוד אחת גדולה ומס... ביץ'. אוי שיט, מה עשיתי? טוב, פשוט נקיש את האימייל הדס שלנו, שמבקש לי, ביץ', יאו... אוי שיט, מה עשיתי? טוב, פשוט נקיש את האימייל הדס שלנו, ביץ'. ואני אכנס לטרונטליץ.org. ביץ', your invitation code is, ואז יש לו... אוי שיט, מה עשיתי? סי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 
ויש לנו כאן, you can sign up using this code at this h. Your invitation code is, ואז יש לכם פה קוד, your invitation code is, ואז יש לכם פה קוד, your invitation code is, אוי שיט, מה עשיתי? ביד וכאלה. מה שכתוב בתמונה למעלה, הודעה למייל, ואני אכנס ל-ontlits ontlits ontlits נקודה org. Activated successfully. Your account has been activated successfully. Your invitation code is. You made login here. Your invitation code is. ואז יש לכם פה קוד. את הקוד. Your invitation code is. ואז יש לכם פה קוד. You can sign up using this invite. Oh shit, מה עשיתי? טוב, פשוט נפיש.